אנחנו אנשים מסורתיים. היום זה נהיה מסורתי, זה נהיה משהו להיט. מסורתיים, דתי לדעתי, אני אגיד לך מה, אני בוחר, אתם מבינים, יש בחירה. יש לך 12 סלטים, 8 מתוכם לבחירה. זה אני מוכר, זה אני מוכר, זה לא בשבילי, זה... מה זה? רבותיי, התורה היא אחת. חוקה חקקתי. גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. אפילו מצווה אחת מכל המצוות כולה. כל שכן כל המצוות. לכן, אחים יקרים, צריכים אנחנו ללמד את עצמנו לעשות רצון אבינו שבשמיים בשמחה. אתם יודעים, לפעמים, מה זה לפעמים? ברוב המקרים אנחנו עובדים את השם כדי לקבל שכר, לקבל עולם הבא, שלא לקבל עונשים, שלא לנו צרות, שלא לנו סורים. זה נקרא יראה נמוכה מאוד. אתם יודעים, הגאון מווילנה, עליו השלום, רבנו אליהו, החסיד רבי אליהו מווילנה, גדול עולם היה, רוצה להגיד עליו על כל ישראל. סופר עליו, פעם אחת היה קשה מאוד להשיג את רוגים. אתם יודעים מה זה היה? באירופה זה לא פשוט. להשיג את רוג זה היה מבצע. והרבה פעמים היה אתרוג אחד לכל הקהילה כולה, כל אחד לוקח ומנענע, לוקח ומנענע. אותה שנה לא היה אפילו להשיג אחד. גאון מווילנה אומר לשמה שלו, תשמע, אתה מחפש לי אתרוג והיא מה, תהפוך את העולם, אתה משיג לי אתרוג כמה שיעלה. הבן אדם מסתובב לפני סוכות באיזה חודש, מסתובב, מחפש, הופך את העולם, אין. עד שמצא איזה יהודי, וואו, איזה אתרוג יש לו ביד, אין דברים כאלה. בכלל קשה להשיג אתרוג ועוד אצלו ביד יש אתרוג מעודר של המעודרים. אומר לו, הלו, הגאון, רבי אליהו מווילנה, תשמע, צריך את האתרוג, תביא לרב את האתרוג, את האתרוג. אמר לו, אדוני, אני יש לי תנאים, אתה רוצה את האתרוג לרב, אין בעיה. בתנאי אחד. הנענועים והברכות שהרב עושה השנה על האתרוג שלי, אין לו את המצווה הזאת, הכל שלי. הכל שלי. הרב לא מקבל את המצווה. מה, אתה לא יכול לעשות את זה, טה-טה-טה-טה-טה-טה, בסוף הוא ראה שהוא עומד על זה, אמר לו בסדר. אין בעיה. לקח את זה, הביא לרב, הרב שמח, איזה אתרוג, איך הבאת לי אותו, אמר לו, הרב, אני מאוד שמח שהרב שמח, אבל יש לי ג'ולה בגרון. מה הג'ולה שיש לך בגרון עכשיו? מה, בלעת הביצה של בת יחנה? מה בג'ולה? הרב, איך אני אגיד לרב את זה? אני מפחד שהרב יעצב. אמר לו, מה יכול כבר להעציב אותי שיש לי אתרוג לנעניה בחג? מה כבר יכול להיות? איבדת 100,000 דולר? מה יכול להיות? אמר לו, הרב יותר גרוע מזה. אמר לו, מה? אמר לו, הרב היהודי הזה היה בנדיט. הוא לא ויתר לי והוא לא הסכים לתת לי את האתרוג עד ש... עד שמה? עד ש... מה? הרב יחס עליי. לא יחס, תגיד לי, עד ש... דבר! הרב, הוא אמר לי שהוא מוכן לתת את האתרוג בתנאי שהרב השנה לא מקבל מצווה של אתרוג והמצווה תהיה שלו. הגאון מווילנה אמר, כן, שהוא לעד. יותר מזה לא יכולתי לצפות. גם אתרוג מעודר, גם לגמרי לשם שמיים בלי לקבל שכר, בחיים לא היה לי כזה דבר נפלא. מספר, התלמיד שלו ואומר, בחיים לא ראינו את הגאון מווילנה כמו אותו חג סוכות שמח במצוות האתרוג כמו אותה שנה, שזכה לעבוד את הרב שלו על מנת לקבל פרס. אתם מבינים על מה מדובר? השאלה מה במוח?